ידידי מכרים, חג שמח. אני יודע, אתם קצת מאוכזבים. יש תשובה ליל הסדר, לא עם נכדים שלכם, לא עם משפחה גדולה שלכם, לא עם ידידים שלכם, לבד. אבל אתם יודעים, זה הזמן טוב להרגיש קשר עם כל עם ישראל. פעם עשיתי ליל הסדר בצינוק, מקום מאוד קשה, חושך. 3 פרוסות לחם ו3 כוסות מים חמים ביום. אז החלטתי שמים חמים זה יין שלי, ו3 פרוסות לחם שייבשתי קצת זה מצה שלי, ומלח זה מרור שלי. אז היום שאתם יושבים בחדר כל אחד משלכם, יש כאן אבים, יש לנו ירושלים, ואנחנו יודעים שאנחנו נצא. תחזקו את הרגשה הזאת. מחר אנחנו בני חרים, מחר אנחנו בירושלים. חג כשר ושמח.